עמותת צלול חנכה השנה את מגיני הים. זה כוח ציבורי ענק שיאיים על כל מקבל החלטות שירצה לעשות משהו נגד הים, שהבין שאסור להתעסק איתנו. כל אחד שיעשה ביכולות שלו, כל אחד שיתרום ביכולות שלו, בתחום עיסוק שלו, בתחום עניין שלו, במה שהוא יודע ויכול לעשות, לא יהיה לנו ים אחר. אני חושב שזה מסר שכל חובב ים, כל מישהו שמשתמש בים או נהנה מהים, צריך לצעוק ולעשות. מגיני הים זה בית לכל מי שחושב שמשתלטים על החופים שלו, שהזיהום הוא לא לעניין. אנחנו לא מוכנים שיעשו בים מה שהם רוצים, זה לא נדלן של אף אחד, זה לא פח זבל של אף אחד. אסור להמשיך להזרים את השפכים של רשויות מקומיות ושל תעשייה. מגיני הים פה כדי להישאר ולעשות מהפכה בארץ.